שוב שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראלי באתנחת היומית, that's it. שינינו את הכיוון, כמו שאתם יודעים, אם אתם חדשים, אשמח מאוד אם תרשמו. כמובן מאחלים הצלחה לחיילינו האהובים ולאזרחינו המותקפים. בעזרת השם נעשה ונצליח ונתגבר על זה, והכל יהיה בסדר, ופשוט, מה שנקרא בלגיד, to eradicate evil, פשוט נכריע את ה... את, ה, את האנשים הרעים בעולם. anyway, הנה האתנחתא שלכם, אני מדבר על קיה, אוקיי, קיה, קיה יונדאי ממש, כל ה... קיה ויונדאי היו רכבי פח, ואני לא רוצה להעליף את הפח, אבל לא, זה כבר לא מה שהיה פעם. אז יש לנו את, כמובן את היונדאי איוניק 5, 6, קיה EV6, אקסלנט קאט. עכשיו יצא עם זה שני דגמים, זה קונספט, ו... בואו נגיד, אני לא אגיד לכם מה אני חושב עליהם, בואו אני אראה לכם אותם, התפרסם במגזין ארטיוב, it's great magazine, תמיד חייבים להכניס את המילה טסלה בפנים, אז הנה הוא, קיה EV3 וקיה EV4, חושפת שני דגמים חדשים, חשמליים חדשים, EV3, קרוסאובר חשמלי קומפקטי, מחיר של $35,000, וקיה EV4 תהיה מתחרה לטסלה מודל 3, כמובן, כולם מתחרים, אז הנה האימיג' הראשון של EV3, שני דגמים חדשים, קרוסאובר חשמלי קומפקטי, מחיר נגיש, מוכנית צעדן חשמלית, כמובן שהיא מתחרה למודל 3, אולי. בשלב זה יש לציין כי מדובר בשני דגמי קונספט, תכף אני אגיד על זה מילה או שניים, אך כמו בכל מקרה של EV5 או EV9, אני ראיתי את ה-EV9 בניו יורק לדוגמה, מה שאומרים זה פחות או יותר ממה שקבלו בשנה הבאה, ואני מקווה שלא, כי זה לא נראה טוב בעיניי. שני הדגמים החדשים ישלימו את היצע של 5 דגמים חשמליים יהודיים של קיה, המוסעים כולם על פלטפורמת EGMP של קיה יונדאי, EV3 קרוסאובר קומפקטי, שיהיה הקרוסאובר החשמלי הזול ביותר, בהיצע הדגמים החשמליים של קיה, ובשווקים מסוימים, כמו השוק האמריקאי, דגם זה יחליף את הסול החשמלית, שזה אוטו מכוער להפליא. קיה מייצגת שני, מציינת, כי שני הדגמים, EV4 ו3 ו4, מחירים בין 35,000 ל-50,000, כאשר EV3 היה הצד הזול יותר, obviously. בנוסף לשני הדגמים האלו, קיה מתכנת להגדל יותר, עוד יותר את היצע הדגמים, עד 26, עם היצע רכבים חשמליים במחירים של בין 30,000 ל-80,000, שזה מצוין, כולל רכבים מסגמנט B וסגמנט C. אתם רואים את הבפנים, obviously זה רף קונספט, זה לא מה שתראו בסוף, I don't think so, ואם תראו בסוף, לא יודע אם אתם רוצים לשבת ברכב כזה. בשלב זה, קיה לא ממש מספקת פרטים על שני הדגמים, למעט תיאור של העיצוב החיצוני והפנימי, שהם בדיוק מה שהיינו מצפים לקבל, שכן כבר פגשנו את שפת העיצוב בדגמים כגון קיה EV9 ו-EV5. זה, this is not bad, אוקיי? הקיה הזאת, היא לא רעה בכלל. קצת קורקי מה שנקרא, לא רעה. העיצוב הפנימי זה נראה כמו סלון משנות ה-80, איפה שאני גדלתי. לפי התוכנית של קיה, EV3 נפגוש במהלך השנה הבאה, כנראה שבעוד זמן לא רב את הקיה 4, שתגיע בשלב יותר מוכר, שפה גלריה שלמה, שלמה של תמונות. בואו נגיד לכם, יש לי כבוד גדול לקיה וליונדאי. כבוד גדול, באמת, הם עשו עבודה בשנים האחרונות, לא כמו הסיניות, אבל באמת, יש להם דגמים והם רכבים טובים, ויש להם מקדם גרר מאוד נמוך. It's wonderful car. אבל, אני חייב להגיד, משום מה, אני לא יודע למה, כי זה אותו קוגלמרנט, הקיה, סליחה, היונדאי הרבה יותר אטרקטיבי עם יונדאי איוניק 5 וה6, ביוטיפול קאר. לא יודע משום מה, הקיה זה כל מיני רכבי ריבועים כאלה. גם ה-EV סול הזה, זה רכב מכוער, וטוב שיעיפו אותו לכל הרוחות. אז קודם כל, אני לא מאמין שמה שראיתם זה מה שיהיה. כי אם זה מה שיהיה, אני לא נאבד את זה. בעינה נראה מאוד מאוד מכוער, ולא כל כך אווירודינמי, אבל I don't know, נראה אם לפי החומרים. אבל דבר אחד שאני בהחלט יכול להגיד לכם, הם, they're all in, מה שנקרא. קיה היא מקום שני בארצות הברית במסירות של רכבים חשמליים אחרי טסלה. עכשיו, כמובן זה לא, טסלה זה 60%, זה לא אומר שהם 40%, לא, זה ממש פחות מ7% נדמה לי. אבל הם באמת רציניים והם מוכרים. עכשיו, הבעיה שלהם בארצות הברית, לא בשאר העולם, זה כל מיני הטבות מס שהם לא זכאים אליהם, כי הם לא מייצרים אותם פה. אז ארצות הברית עשתה קשה, היא הקשיחה את התנאים למכור בארצות הברית, כי זה מה שנקרא מלחמת סחר, רק רכבים שמוצרים בארצות הברית, והסוללות שלהם בארצות הברית, מקבלים את כל ההטבות. אבל זה נושא אחר. אבל אני חייב לתת להם שפו קיה סלאש יונדאי, או יונדאי סלאש קיה, על המאמץ שלהם להביא דגמים חדשים. אני ראיתי את ה-EV9, זה רכב ענק, 7 מושבים, ענק. ראיתי אותו בניו יורק.
אז הם באמת מייצרים, והם לא רק אומרים, הם גם עושים. אז תנו להם כבוד, ונראה, אני מקווה לראות את הדגמים האלה בניו יורק בשנה הבאה, כמו שאני הולך כל שנה לראות את הדגמים החדשים באוטו שואו, אז נמשיך לעדכן, זה מעניין. מקווה שזה יגיע לארץ, גם אני בטוח שזה יגיע לארץ. אה, זה העדכון, שיבוא שלום עלינו, על כוחותינו, אזרחינו, ושנגדע כל רשע מהעולם. תודה שצפיתם, ניפגש בסרטון הבא.